שלום לכולם. סיפור מות נדב ואביהו מהווה אתגר פרשני לא קטן. ונדמה לי שאין הרבה פרשות שניתנו להן כל כך הרבה הסברים. מחד, למפרשים ברור שהיה כאן חטא. מידך התקשו בפינוח אותו חטא. ולא פחות חשוב מכך, מדוע דינו מוות. בהקשה זאת תגובת אהרון, ליתר דיוק שתיקת אהרון, גם היא מעוררת מחשבה. אנסה להציע שריבוי ההסברים הוא עצמו ייצוג אחר של שתיקת אהרון. בואו נחזור לפסוקים הפותחים את פרשת מות נדב ואביהו. אני אשתף כרגע את המסך. אז הנה אנחנו רואים את הפסוקים. ויחו בני אהרון נדב ואביהו איש מחתתו, ויתנו בהם אש, וישימו עליה קטורת, ויקריבו לפני השם אש זרה אשר לא ציווה אותם. ותצא אש מלפני השם, ותאכל אותם, וימותו לפני השם. ויאמר משה אל אהרון, הוא אשר דיבר השם לאמור, בקרובי אקדש, ועל פני כל העם מכבד, וידום אהרון. בספרות חז"ל, אנו מוצאים לא מעט דיונים ביחס לשאלה מה פשר הביטוי הסתום אש זרה. ביטוי המופיע בתורה רק בזיקה למעשה נדב ואביהו. בחרתי להציג כאן את לקט ההצעות שמובא בילקוט שמעוני, כפי שאתם רואים, פרשת ויקרא, כן רמז תקכ"ד. בהיות שזמננו קצר, הדגשתי את ההצעות החטא השונות שמהוות הסבר לעונש, ונעבור עכשיו בזריזות, כן, על אותן הצעות. הצעה הראשונה, שלא חלקו כבוד לאהרון. הצעה השנייה, שלא נטלו עצה ממשה. איש מחתתו, שלא נטלו עצה זה מזה. דבר אחר, כיוון שראו את משה ואת אהרון, שהיו מהלכים תחילה, נדב ואביהו הולכים אחריהם, ואומרים אחד לשני, מתי שניים זקנים הללו מתים, ואנו ננהוג את הקהל. דבר אחר, כיוון שראו כל הקורבנות ונעשו כיוון שראו שקרבו כל הקורבנות ונעשו כל המעשים ולא ירדה שכינה לישראל, אמר נדב ואביהו, וכי יש לך אדם שמבשל תבשיל בלא אש, מיד נטלו אש זרה ונכנסו לבית קודש הקודשים. נדמה שכאלו הם מרגישים שיש צורך לעזור להורדת השכינה. הסבר נוסף, ואני כבר נמצא כאן, שיש לנו דיונים בין רבי ישמעאל לרבי עקיבא, כן, לגבי האופן שהם הכניסו את האש. רבי ישמעאל אומר, הכניסם בלא איתה, כלומר, כנראה בלי המחתה. רבי עקיבא אומר שממש לקחו אש מהקיריים. ושוב, אנחנו חוזרים להסבר שדומה שנתקלנו בו בעבר, לא נמלכו במשה רבם. רבי אליעזר אומר, שלא נתחייבו אלא שהורו הלכה בפני רבם, וכל המורה הלכה בפני רבו חייב מיתה. ואם אנחנו מתקדמים באותו ליקוט, אז אנחנו פוגשים את דברי רבי מני בשם רבי לוי, שמראש אומר בשביל ארבעה דברים מתו, ואתם רואים פה שנכנסו שטויי יין, שניים בלי ללחוץ ידיים ורגליים, שנכנסו בלי בגדים, מה הכוונה בלי בגדים? בלי המעיל של הכהן הגדול, ושלא היו להם בנים, ובהקשר הזה אבא חנן מציע שלא היה להם נשים. טוב, למעשה, אם נסכם, נראה שהילקוט מביא לנו כעשר הצעות, מה היה החטא? לאמור, חומר רב מגויס על מנת להעניק קריאה מונולוגית, לייצר הקשר מארגן של חטא ועונש לסיפור מותם של בני אהרון. אלא שריבוי הפירושים במדרש לסיבת מותם מעיד יותר מכל על המבוכה של הפרשנים מאשר על ההבנה. ריבוי ההצעות מוביל באופן מתבקש להכרה שחז"ל בעצם לא מצאו הסבר מספק לאירוע הדרמטי, ושאדרבה, נראה מפרשה זו כי האל איננו פועל באופן רציונלי סיבתי. גם לגבי תגובת משה ולעומתה שתיקת אהרון, הציע כי הם שני צדדים של אותה מטבע.
לאמור, אם בקריאה ראשונה נדמה שמשה מבין, לפחות למפרע, מה בעצם קרה כאן, אני חוזר לפסוקים, הוא אשר דיבר השם לאמור בקרובי הקדש, מבט נוסף מבהיר שאין כאן כל הסבר, אלא ציון עובדה. במילים אחרות, לפנינו אמירה שלמעשה לא אומרת כלום, חוץ מהגביעה שככה זה, שמשום מה יש התנהלות אלוהית של בקרובי הקדש. למה? ככה. אין הסבר לא לעיקרון ולא לפעמים שהוא מתממש או לא. שהרי יש להניח ולקוות שלא תמיד יקר בעיני אדוני המפת לחסידיו. כן, אותו פסוק שלקוח מתוך פרקי ההלל. את מה שאומר לא אומר משה, אהרון שותק. וידום אהרון. מבטא את היעדר המילים, את שתיקת קריסת השפה, נוסח המציאות האקראית. במילים מעט אחרות. פרשת מות נדב ואביהו הינה אירוע גרוטסקי. הגרוטסק מוגדר לרוב כבעל אופי היברידי, מה שמפרק את התודעה הנורמטיבית, רציונלית, וככזה הבהירות, המובחנות והסדר נשללים ונמחקים בו. בהקשר הפילוסופי, יש כאן כפירה בעיקרון של השכל כמראה של העולם. או לחילופין, לפנינו הטענה שהעולם כאוטי, מטושטש, מאופל, ואילו קיומו של סדר בעולם נוצר בתוך תודעתו של הסובייקט, המבקש לעבד עם עין את המציאות שלפניו. היותו בין כלאיים מנגידה אותו לתפיסות אשר מציאות בינאריות, טוב, רע, אמת, שקר, ובעיקר למתן עדיפות של אחד מאותם אלמנטים. הגרוטסקי מבטא חוויה של סוף שפה, או שיתוק השפה, בשל היותו נופל בין קטגוריות, או חובק יותר מדי קטגוריות. מבחינה פסיכולוגית, בשל אי המובנות, הגרוטסק יוצר תחושה של איום, אבל הוא גם מאפשר פתח לחשיבה שונה, אסוציאטיבית, הוליסטית ואנטי-בינארית. בשפה החסידית, שינוי מערכת ההפעלה שלנו מצריך מעבר דרך העין, דרך השתיקה מחד והכרה מאידך שככה זה. ממילא מתברר לנו שוב כי ההבטחה הגדולה של תורת משה, אודות הסדר והצדק שקיים בעולם, לעולם לא התיימרה להתעלם מהעובדה שהעולם החל מתוהו ובוהו, וכדברי קהלת, ומה שהיה הוא שיהיה, מה שנעשה הוא שיעשה, ואין כל חדש תחת השמש. שבת של שלום ומנוחה.